שבגלל זה רחל עשה אותו. מי אומר את זה? גמרא, כתובות דף סמך בית עמוד בית. אומרת הגמרא, למה רחל התחתנה עם רבי עקיבא שהיה צנוע? אומר לי, שואל תיסו, איזה צנוע ומעלה, אחי? איזה צנוע ומעלה? מי ייתן לי תמיד חכם? שכן לו כחמור, מה זה צנוע? פיל! צניעות. אני זוכר מה עשיתי לכם את ההצגה, כן? כאילו שרבי עקיבא הולך עם רחל בשידוכים ש... צנוע, כאילו צנוע. מה, אני רוצה לאכול מה שאני רוצה? פתאום הוא רואה איזה עבור, בבא! מה זה צנוע? חבל הזמן! על מה אתה מדבר? איי, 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 מוריי ורבותיי, מוריי ורבותיי. אז מה פשט פה? אז רבי עקיבא, התוספות מדרץ, התוספות מדרץ, שרבי עקיבא, הוא כביכול כאב לו, והוא כעס על התלמידי חכמים, כי הם מתנהגים לעמי ארצות כמו בהמות. אז היה, חבר'ה, זה לא יומן. היום, הבני תורה בעולם הכללי, אתה יודע, אנחנו, זה לא מזיז לנו, כן? הם בטוחים שאנחנו נפגעים מזה, שאומרים שאנחנו לא מתגייסים, פרזיטים, לא יודעים שהפוך זה, מראים לנו, יש הכוח. לא עושים צבא, לא עושים צבא, כן. לא עושים צבא, פרזיטים, משתמטים, יישר כוח, תודה רבה, או, סוף סוף אחד שיודע להעריך. פה זה ממש לאכילה. לחיים, לחיים, לחיים. יישר כוח. אבשעיה הושתלת על עוברה. טוב. רבי ישראל. אז אומר התוספות, רואים מכך שגם שהוא היה תלמיד עם הארץ, מידס, היה לו מידס, זה בא לו מאהבה. ואני לא חוזר על השיחה עכשיו, אבל מי שזוכר, הייתה לי שיחה בתשפ"א, שאמרתי שהוא רצה עד העצם, עד העצמיות, הוא רצה לבדוק מזה תלמיד חוכם על פי המערב, שהיא שיחה, תסתכלו שם, בדיסק מספר 120, לא תמצאו את זה שם. אבל זה בכל לשון בדרשות של ה... של נראה לי של ספירת עומר באזור הזה. רבותיי, רבי עקיבא נפטרה אשתו הראשונה. הוא נשאר עם איזה שלושה ילדים, צריך לפרנס אותם. מה עושים? פתאום הוא רואה שלט. קל וסבוע מחפש פועל. כל מי שיודע על פועל נאמן. עקיבא רואה, אומר כן, שלום, קל וסבוע. אני אשמח להגיע. מי אתה, עקיבא? זה אתה הפרייר. זה אתה הפרייר. לא, אשריך, אשריך, בוא, בוא. אמר לי אשתו, קל וסבוע, מצאתי אחד חביבי, אני יכול להיות רגוע. זה נאמן. למה? זה אותו פרייר, על הסיפור ההוא. אם אחד כזה נאמן שלוש שנים בלי שקל מקבל דן לקו זכות אחותי, כאילו אשתי, יהיה ישות. וואי, תקשיבו טוב. רבי עקיבא עובד, רחל מסתכלת בחלון, אתה עובד, היא רואה אותו ירא שמיים, והיא מסתכלת בחלון. די, תדי די, תדי די, די. מסתכל כאילו בישיב של גביר. היא אומרת, אבא, מי זה? אמר לו, זה הפרייר! אבא, אני רוצה להתחתן איתו. אמר לו, לא יקום ולא יהיה. עזריאל? הכופר הזה? המשומד הזה? הרגע אכלת קציצות? אמר לה, יונה, סליחה, רחל, לא יקום ולא יהיה. יש פה חבר'ה מונחים חזק במסכת חגיגה. בעיון. גם נויאנסים קולטים פה, כל הכבוד. זו תשובה, חבר'ה. אמר לו, אבא, אני רוצה עוד, לא יעזור הכלום. יחד ננצח. בעזרת השם. בעזרת השם יחד ננצח. בעזרת ננצח יחד השם. בעזרת ננצח, ננצח, נה, נה, ננצח, נח מנמון. נח מאשתי. אמר לה, לא, אין ירושה, לא צריך את ירושה שלך, אני רוצה את עקיבא. בוא נגיבר את הלו, את, הבת שקל בסבוע. אני אגיד לך, תשפיץ. תשפיץ! אני מביא לך, אחד, מה את רוצה? פולוביץ', אורוסטיירה, בית מדרש עליון, בית מדרש עולם תחתון, מה שתרצי נעשה לך. מה שתרצי, הכל בסדר. אני אביא לך בחור בית מדרש עליון, רק תגידי לו שאסור להגיע לדרשות של הרב גלזר.
זה חלק מהעבור. זה כותבים את זה בתנועים, בתנועים. הדעת הדעה הכי לא התחתנת. רבותיי, קיצור. בסדר, בסדר, הבנתי שיש מטלה גזרה הזו, בסדר. אז אמרו, זה גם גזל, מי שאוכל שם. קיצור, יש עוד. העבודה המשיכה לכם. אמר לו, לא רוצה לא בדודה שלי, לא סטרל, לא פונוביץ', לא חזון עובדיה, לא הליכות עולם, לא רוצה כלום. אני רוצה עקיבא. אמר, אבל כל החיים אמר, תירה. אמרת, תירה, יהיה תירה. אמר, איזה תירה יצא ממנו. בן אדם יצא ממנו כבשים. אולי יצא ממנו בוכרי. אמר לו, אבא, א', גם בבוכרה יש הרבה תירה. אמר לה, מכילה, חוזר בי. ב', אבא, נמאס לי מהאוכל אשכנזי. ג', מה דעתך על ב'? ד', מה דעתך על זה שהמציאתי את ב' וג'? היי! הלו? היי, נמשיך. אבא, אני רוצה. את לא הבת שלי יותר. לא צריך, כל טוב. הלכה לעקיבא, לשדה! עקיבא? עקיבא, מה לבוס? מה לטוס? לאן? אני חושב שאולי יש פה איזה סוג של איזה התאמה. מה התאמה? מה התאמה? מה? התאמה של מה? מה, נעל לא תואמת לרגל? נו, נו, נו. אתה יודע, זה חרדים, אסור דבר פתוח, כאילו, גם שסוגרים וורט, אסור להגיש מי איזה כיף שהתחדן לי דרך. הוא אומר, איצ'קוייך שנולדת. הכל בקדושה וטהורה. היא אומרת לו, עקיבא, בקיצור! בקיצור. אתה רוצה להתחתן איתי? אמר לה, יס אי דו. אם עוד לא יש תנאי אחד. אמר לה, מה? מה שתגידי. יש תנאי אחד. אני רוצה תירה. הרימה את המטמבורג, רק תירה. כי איזה כאילו שכאילו ניצחו, רק תירה. יש לה כאילו זכה בגביע. כאילו, תגיד, אני יודע ככה, כאילו זכה בגביע, כאילו זכה בגביע, רק תירה. ואז הוא יוצא לעשן. תירה. אמר לה, רבי עקיבא, סליחה, מה זה תירה? אמר, לא יודע, אני בעל תשובה, לא יודע מה זה תירה. מתכוונת לטירת הכרמל שנגד מכבי חיפה? אמרת, לא! כדורגל שש, שמרחם! תירה! אמר לה, רבי עקיבא, שבי ככה, לא מתחתן איתך. מחילה, תורה! תורה, הקדושה. את רוצה להתחתן לפי הישיבה, הקדושה. בחתונה רק קוסקוס. חילה. אמר לה, רבי עקיבא, אני אתחתן איתך, תירה אין בעיה, אבל אמר לה, גברת, סליחה שאני אומר לך, לא נעים להגיד לך, אני לא יודע לקרוא. אמר לה, אל תדאג, אתה תלך למכינה, שכיסא רחמים. גן לפני, כאילו לפני כיתה א', מכינה. אמר, איפה זה? אמרה, יש בכל הארץ ברוך השם. זה קשור לנושא שוב. רבותיי, רבי עקיבא מתחתן איתה, הולך שם בגליל העליון, רואה שלוחה של איש מסליח. איש מסליח, רואה שם את התמונה של חמחווית הכהן, וגם רבי חננאל, וגם רבנו, עוד מי יושב שם דרך אגב, חשבתי מה השם שלו, שהרב הביא את הספרים, נו. קדיר צבן, קדיר צבן, היום עלק. רבי קדיר צבן, איך ו... תימות, קודש קודשים. כל אלה מבעיטים בלימודם. אש! הוא נכנס, טוב, אתה רוצה להיכנס? אתה יודע, עכשיו בחור, רבי עקיבא, זקן, 40 זה כבר יש וזקן לבן, תסתכלו אצלי. הכל לבן. רבי ישראל. נכנס רבי עקיבא. עכשיו הייתי בכפר סבא, ברבינב, נכנס, שומע איזה אחד חילוני, אומר לי אשתו, לא מבין מה, הרב מתגלח בעומר, לא מבין מה הדברים האלו. לא מבין איך הרב מתגלח בעומר. עכשיו הוא לא אמר, הוא אמר, לא, בוא נשאר, שמעתי שהוא חמוד.
זה כאילו גדל, כאילו, לא, תסתכלו רגע בקדימה, גם, יש עוד, יש עוד, העיקר שנשארו. רבותיי, תקשיבו טוב, חבר'ה. בקיצור, רבי עקיבא נכנס, ולומדים כמה א', כמה ב', בבבא, כמה ג', גג, זה כאילו, זה לא כזה כמו גג, זה כאילו, כמה ג', רע, רע, רע. בסדר, בקיצור, רבי עקיבא אמר זה כבד על הכיסא האחרי, אמר תרבות נורא רגיל, כמה א', כמה ב', רבי עקיבא, כמה ד', דה דה דה, כמה ז', כמה ז', ובבא. זה כל שם בן 40, כל הילדים בגן, על הרצפה. על הרצפה. רק רבי עקיבא נשבר. יום שישי הוא נשבר לגמרי, חירקו תיקיות. שלא יסתירה מן הרבה. ויקרם בו. והגננת שרה, שבת שלום ציון, שבת שלום מושיקו, שבת שלום יוגבי, שבת שלום עקיבא, שבת שלום המורה, שבת שלום. כל הילדים על הרצפה, כמו שאתם צוחקים. הם רואים את זה בלייב. עקיבא נשבר, אשמשבן, דיכאון. רבי עקיבא מגיע הביתה שבור. אמר לרחל, רחל, אני חותך, תחזרי לאבא שלך. לא בשבילי. עזבי, לא אספר לך מה עברתי בכיסא רחמים. אני עוד לא יודע מה זה צדי, קראו לי סדי. כן? רבותיי, גם בתרבות תורה, שהוא פחות מתחדק. רבותיי, אמר, הייתי במש מסליח, כמה צעי, כמעט נחנקתי, כאילו, כמה צעי. אין אוויר להגיד שלוש שעים ככה, כאילו. אין לי זה. אין לי את זה במאגר אפילו. אלא לא כמאס, כמאס. רבותיי, אשתו אומרת לו, עקיבא, אל תתייאש. עקיבא, אין ייאוש. בוא, מה יהיה לך? חמודש. מה יהיה לך, חבר'ה? חמור. שם עליו עציצים, שתילים. בוא תראה איך צריך, חבר'ה, אתם יודעים שאני מאוד מכבד את אשתי, שם ישמור אותך. אם אשתי הייתה עושה לי כזה קטע, שם אותה על החמור שלא יכולת לאמא שלה, תגידי, מה, נראה לך ילד מפגר? לא מספיק מה אני עובר בגן. גברת, מה קרה כאן?